לך להתחבר לחוויה הפנימית, באמת, אתה גם לא תוכל לעשות את הפעולות החיצוניות. שאומרים לך, fake it till you make it, זה כאילו, בוא תנסה לעשות באופן יחסית מה שאתה יכול, ואז זה איכשהו יביא לך את מה שאתה לא יכול. הבנת? כי אתה לא יכול באמת לזהף פעולות חיצוניות, אם באמת נגיד אתה שונא מישהו, אתה לא יכול לזהף פעולות חיצוניות של להבה, אין אפשרות. מה זה באמת? באופן יחסי, אה? יש אפשרות. יש אפשרות לכל דבר, אתה יכול להרוג את עצמך, הכוונה אפשרות רגשית. גם אפשרות רגשית, בעבודה, אתה לא אוהב את הבוס, מתחלף. אתה מה? מתחלף. שאלה כמה אתה לא אוהב אותו. זה זיוף, אתה תלוי במספורט שיכול לזהף גם שלו. שנייה. אתה אמר, אם אתה לא אוהב את הבוס, אני דיברת על מצב שאתה שונא מישהו, לא שאתה לא אוהב אותו. שונא, גם שאתה שונא, אני רוצה לחתוב היום. אתה צריך אותו, אז אתה לא שונא אותו לגמרי, כי אתה צריך ממנו משהו. אם הוא לא חלק מהחיים שלך, ואם הוא רק עושה לך רע, ושום דבר טוב לא יוצא ממנו. אין מישהו כזה שאת לא רוצה להיות איתו בקשר בכלל, אין אנשים כאלה. כולם את אוהבת אותם, ואיכשהו תביא משהו טוב. מה? אלה שסובבים אותי כאן. כי הם סובבים אותך, ברור. ויש כאלה שגם את מעדיפה שלא יהיו סובבים אותך. יפה, ואם הייתי אומר לך מישהו כזה שעשה לך מאוד רע ופגע בך וזה, תזייפי, תהי נחמדה אליה ותראי שפתאום תאהבי אותה, מה היית אומרת? היית אומרת, לא תודה, אני לא רוצה לא להיות נחמדה ולא רוצה לאהוב אותה, לא בזה ולא זה. אם הוא שורד לידך. כן, אבל יש את אלה שאלה שורד, עוד לא הגיעו לשלב שתהי נחמדה כי הם לא בסביבה בכלל. כן. אז אני מדבר עליהם. להתקרב. ברור, כי מישהו שאת שונאת, את מחסלת, אז את לא יכולה לשנוא אף אחד. הוא רואה אחד שלא שנא אף אחד. לא, שום בין חי שהוא שנא אותו. הוא שלא שנא אותו, הרג אותו. בכל מקרה, מה שאני בא להיות מאוד תקשיב. Fake it till you make it. האם באמת, כשאתה תזייף, האם באמת אתה תשיג את מה שאתה רוצה ב-100%? תשובה, לא. למה לא? כי אין אפשרות לשים שום דבר ב-100%, וזה לא משנה כמה תזייף. אוקיי? מהבית מסוים לפחות. בבית אחר, להגיד fake it till you make it, זה גם משפט מטופש של בית מסוים, כי זה כמו להגיד, תעשה כסף, אז יהיה לך כסף. אתה יודע, זה כמו שאחד אמר, איך אני יכול, ששאלו אותו, איך אני יכול להחליט שזה יהיה לי הכי, אמרו לו, אתה צריך שזה יהיה הכי חשוב. בשביל להצליח, אתה צריך שזה יהיה הכי חשוב. אז אמרו לו, ואיך אני יכול לעשות שזה יהיה לי הכי חשוב? או פשוט תלך על זה, תחליט שזה הכי חשוב. אבל אם הייתי יכול להחליט שזה הכי חשוב, כבר הייתי להשיג את המטרה הסופית, אני צריך להחליט על זה. זה כמו תקבל את עצמך. אם אתה לא מצליח לאהוב את עצמך, אז תאהב את עצמך. כל מיני כאלה. אלא מה, באופן יחסי יש בך גם מקומות שכן רוצה את זה, אז תיתן להם ביטוי, ואז באופן יחסי הם ישתלטו למקומות שלא רוצים את זה. נכון, באופן יחסי, נכון. אם אתה רוצה להיות עשיר, אז תתנהג כמו מישהו עשיר. באמת, אז אתה תיכנס למנסה בנק. זה מה שקורה לכל האנשים שמנסים להיות עשירים, ומנסים להתנהג כמו עשירים. כלומר, אני מעכשיו מתחיל להתנהג כמו עשיר. טוב מאוד. אבל עשיר אמיתי לא צריך מנוס הבנק. תבין, אז אתה מתנהג כמו עשיר בחצי מהדרך. עד שמגיע סתירה. העשיר הוא, העשיר מבזבז, גם אתה מבזבז. אבל העשיר מבזבז בלי מינוס, אתה מבזבז עם מינוס. זה ההבדל הקטן. אבל בסופו של חודש, אתה יודע, יש הבדל בין הוא שהיה באמת עשיר, והוא שהיה כאילו עשיר. אבל יש אלמנטים שכן עובדים בדבר הזה. שמה? אולי אם אתה נגיד רוצה להרגיש כמו חתול, אז תתחיל לעשות קולות של חתול, אתה תהיה חתול. אם אתה רוצה להרגיש כמו חתול, אז זה יעזור לך להרגיש כמו חתול. באמת, אם אתה תעשה מלא מיהו, זה פתאום יגרום לך להרגיש שאתה חתול. יותר ממי שאם לא היית עושה. באמת. כדי להרגיש כמו חתול. מי החליט שאם אתה תעשה הרבה מיהו ותלך על הרצפה ותאכל אוכל מפחי אשפה, מי החליט שאתה תרגיש שאתה כמו חתול, איך זה החתול מרגיש? תקרב אותך לפחות לחוויה. אתה מתכוון להגיד, יגרום לך לחשוב שהתקרבת לחוויה. זה כן, אבל איך מי אמר שהתקרבת לחוויה? אתה לא יודע באמת מה החתול מרגיש, נכון? נכון? נו. אז אני שואל אותך, זה שעכשיו אתה תעשה, זה שאתה נגיד תיקח חתול ותלביש אותו כאילו הוא מלצר. נגיד, תום וג'רי. קח את תום, תלביש אותו כאילו הוא מלצר. אז מה אתה חושב? שאם נראה את ג'רי, הוא לרדוף אחריו? לרדוף אחריו, אתה מבין? אם נגיד, אתה לדוגמה, נגיד, תקח את היד ותשים אותה מעל האש. ותעשה כאילו לא כואב לך.
אתה מכיר את השמונה לא כואב לי, לא כואב, לא כואב לי. כמה זמן אתה יכול לא כואב לי? מתי שאתה תישבר? תגיד, אבל הנה, אבל ניסיתי, עשיתי, לא כואב לי, לא כואב לי, עד שכואב. נגיד, תנסה, נגיד, לשחק אותה כאילו אתה לא נושם. צריך את הפייק איתי ומייק, תשחק אותה כאילו אתה לא צריך לנשום. מה יקרה? תגיד, בסוף תתרגל? מה האמת? עכשיו תגיד את ההפך. אוקיי. אז למה יש פעמים שנראה שזה כן עובד? אמרת את התשובה. אמרת את התשובה, נראה. כי באופן יחסי, באופן יחסי. מה באופן יחסי? מה עובד שם? מה לדוגמה? נגיד שבחורה, נגיד אתה מתחיל עם בחורה, נגיד. ונגיד אומרים לך, בשביל שהיא תרצה אותך, צריך שיהיה לך ביטחון עצמי. ואין לך ביטחון עצמי, אז אומרים, לך דבר איתה כאילו יש לך ביטחון עצמי, ואז היא תרצה אותך. ונגיד שאתה מדבר איתה כאילו יש לך ביטחון עצמי, ואז היא רוצה אותך, לכאורה, הנה זה עבד. אבל מה האמת? שהיא בשביל שהיא תרצה אותך, היה צריך שיהיה לך ביטחון עצמי, אז זה שהיית מזהב ביטחון עצמי, זה לא היה עובד. כדי שהיא תרצה אותך, יכול להיות שצריך שהיא תחשוב שיש לך ביטחון עצמי, או שיראה שיש לך ביטחון עצמי, וזה היה לך, כי היה נראה שיש לך ביטחון עצמי. אבל אם היה צריך שיהיה לך ביטחון עצמי, והיא הייתה בודקת, האם באמת יש לו אין לו ביטחון עצמי, היא לא הייתה רוצה, כי אתה לא באמת יש לך ביטחון עצמי. אבל זה לא דוגמה טובה, אני אתן דוגמה. נגיד מסיבה, ואומרים, מישהו אין לו צבוע, אומרים לו, תקשיב, תתחיל לרקוד, כאילו אתה נהנה, זה כבר יבוא אליך, אז ידבק אליך. זה עובד? עובד? לא, עוד חייך. כל מה שאמרת, עד וזה עובד, זה אמת. חוץ מה וזה עובד. עובד לפעמים, באופן יחסי. לפעמים, הרבה דברים עובדים לפעמים. תמלא לא טוב ותזכה. אבל יש קשר סיבתי, זה לא שזה עבד. תקשיב, תמלא לא טוב ותזכה, יש קשר סיבתי. נכון, ראית פעם מישהו שזכה בלוטו בלי למלא לא טוב? לא ראית. מה המסקנה? שמי שממלא לא טוב זוכה בלוטו. היה מישהו שאמרו לו, תמלא ותזכה, והוא זכה. אז מה זה אומר? שמי שממלא זוכה? מה האמת? למה זה עובד לפעמים? כי באופן יחסי, הוא לא כל כך היה בדיכאון. הוא היה חצי שמח, והוא היה בנקודה של בחירה, להיות שמח, רצוב, להיות שמח, רצוב, אז הוא אמר לו, טוב, טוב, תקשיב, תהיה שמח וזהו. אז במקום להגיד לו, תהיה שמח וזהו, אמרו לו, טוב, תעשה כאילו אתה שמח, שזה בעצם להגיד לו, תהיה שמח. ואז הוא כאילו כבר נהיה שמח. אבל אם הוא היה מספיק בדיכאון, אז אם הוא היה רוקד, הוא היה עוד יותר נכנס לדיכאון. היה אחד שאמרו לו תרקוד, ואז הוא עוד יותר נכנס לדיכאון. כי עוד יותר הוא היה עצוב ממה שהמצב. הוא עוד יותר חווה את הקונטרסט. כאילו לפעמים כשאתה מנסה להיות שמח ואתה לא מצליח, נהיה לך עוד יותר רע. אם אומרים לך, עזוב, אתה עצוב, לך תהיה עצוב, אז זה היה הופך אותך לשמח. לפעמים כשאתה אומר לך, לא, לך תהיה שמח, זה כאילו... אל תקבל את זה שאתה עצוב, אז אתה נהיה עוד יותר עצוב. אז? זה נכון, אבל עדיין מנסה להבין... יש אנשים שזו הטכניקה שלהם בדרך קבע, שהם כבר מכירים את עצמם, שהם יודעים שכדי להניע את העניינים, ולא יודע, מסיבה לדברים כאלה, הם צריכים להתחיל להכניס אנרגיה בעצמם, באחרים וזה, כדי... וזה כבר... מה האמת? שזה נכון, אבל זה עובד להם בחלק מהמקרים, על חלק מהדברים, ובאופן חלקי. האם הם יכולים כל דבר בעולם לזייף אותו עד שהוא יהיה אמיתי? לא. מה קורה שם? בדיוק בנקודה שזה מתחיל להיות אמיתי, אז הוא כבר מתחלף מהזיוף לממשי. כן. אמונה לכל דבר ועניין. זה כמו להגיד למה אתה חושב שמשהו אחד יותר טוב משהו אחר. זו אותו שאלה. וכמו לדוגמה נגיד, כל דבר שאתה חושב שיותר טוב משהו אחר, אתה יכול להגיד זה בגלל התנאיות שלימדו אותך. זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, וואלה זה יותר טוב מזה. Fake it till you make it. כל האמונות שלך מבוססות על fake it till you make it. כל המחויבים שלך הם בסופו של דבר סוג של fake it till you make it. כי אתה כאילו האמנת במשהו, האמנת, ואז שכחת שהאמנת, ואז עכשיו זה אמיתי. משהו כזה. זה כמו אם תשקר לעצמך מספיק פעמים, זה יתפס. מה האמת? שבבית מסוים זה נכון. כי המוח, כמה שהוא כאילו נחשב לחכם ומתוחכם, הוא אחד הכלים הכי פרימיטיביים שיש, המוח. כאילו אם אתה תחזור לו מספיק פעמים על משהו, הוא יאמין בזה. כמעט כל דבר. מה הוא לא יאמין? גם אם תחזור מספיק פעמים, שאין הבדל בין יש להם. כי זה הוא לא יכול לתפוס, כי במוח זה לא נתפס, כי זה לא נכנס.
ומה האמת? שגם זה, אם אתה תחזור להספיק פעמים, גם זה ייתפס. זה אומנם משמיד אותו, אבל גם זה ייתפס. אבל בוא לא נלך עכשיו לקצה של הדברים הפרדוקסליים שהמוח לא יכול לתפוס. באופן יחסי הדברים הרגילים, אם אתה תחזור עליהם מספיק פעמים, המוח יתפוס אותם. אם אתה תיתן להם גיבוי ראייתי וזה וזה מסביב, המוח כל דבר יכול לתפוס. אין דבר, המוח הוא בסך הכל אמונה אחת גדולה. המוח הוא כולו מושתת על אמונה, זה הכל מאמונה אחת גדולה. ולמרות שבן אדם בטוח במה שהוא בטוח, הוא בטוח שזה האמת, הוא בטוח שההפך זה שקר, הוא בטוח שאין מצב שהוא יחשב ככה, בטוח, בטוח, בטוח. אף על פי כן המוח הוא לא יותר מאשר אמונה אחת גדולה. ומי שיודע את זה, לפעמים הוא גם נזהר לא לעשות דברים שיכניסו אותו לטריטוריה של האמונה. כי המוח הוא קל לו מאוד להתפתות. כאילו כל מה שאתה הכי בטוח הוא בסופו של דבר זה רק אמונה. יכולת להאמין בדיוק בהפך. אפילו לא לדעת כלום, גם את זה אפילו יכולת, אפילו לא להבדיל בין דבר לדבר. הבנו. שאלה על משהו? כן, על זה? כן, נגיד פיתוח סיבולת, גם כאילו אתה מחזור לתוך זה? נגיד, אני יודע, אנשים שפיתחו סיבולת על ידי אימון. אותו דבר בדיוק. נגיד פיתוח סיבולת על ידי אימון. האם אתה יכול לפתח סיבולת מוחלטת? לא. לא. אז קודם כל... אבל יחסית כן, בצורה משמעותית.